אנחנו גדלנו במנטליות ישראלית, בתחום של ישראל. למדנו את המנטליות של ישראל. כאילו הדם שלהם זורם בגוף שלנו. אז היו מחבלים, היו עושים בלגן פה, פצצה שמה, תיק שמה, ככה היו עושים. כשאני הייתי מגלה דבר, הייתי הולך לשם מדווח. בדיוק בזמן שהם נכנסו, אח שלי הזה נרצח. חטפו אותו מתחת לבית, וירו בו 2 יריות בראש. אחרי כמה ימים שרפו את הבית שלו. זה אומר, זה נשמעות כאילו שאנחנו סייענים, אנחנו בוגדים, אנחנו זה. אז אמרתי לאשתי, תשמעי, אני עוזב את המקום. אני נוסע לתל אביב. בגלל הכבוד משפחה היא לא רוצה. אז התקשרתי לסוויסה. אמרתי לו, הילדים שלי במצב לא טוב שם. אחד הדברים שהבן שלי היה מסתובב מאנשים שם, שהם שייכים לרשות. ויוצאים בלילה, יוצאים פה, יוצאים שם. ורוצים שהעיר ימשוך אותי, באיזשהו דרך. החלטתי להביא אותם, אפילו לא, אם ירצו פה או לא ירצו פה, אז התקשרתי לסוויסה. אני רוצה להביא אותם. הוא אומר לי, תן לי לבדוק את העניין הזה. אמרתי, אני לא בודק שום עניין, אני מביא אותם. שאיך תביאו, אמרתי, אני אביא אותם. בעזות, זה מוליד להרבה אנשים. שתפו פעולה פה. אנשים שם תופסים אותם, תופסים את הילדים שלהם, אף אחד לא מכבד אותם. אנחנו רואים את הבן אדם אחד, קשור בעמוד. יורים בו. אבנים גם צורפים לה בפנים עד שהוא מת. ולקחתי על האחריות עצמי, הלכתי, הבאתי אותם לפה. ונשארו מאז עד היום. 7 שנים כבר. המצב שאנחנו מתי שהיינו, אני והאחים שלי ואימא שלי יוצאים מהבית, יוצאים בפחד. אין תודעתיות. תופסים אותנו, עכשיו עושים לנו משהו. כמעט כל יום תופסים אותי. אני הולך רגיל, אבל באים אליי לבד. כי אין מה לעשות, כל הערבי נראה מה הפרצוף שלו. نفس الجندة اللي مسكني المرة ديك يوم الأحد مسكني كمان مرة. לא בוא לי, עוד פעם חזרת? אתה רוצה שאני אבוא איתך לשטחים? או לתחנה? אני מעדיף את אבו כביר ולא רוצה ללכת לשטחים. אתה יודע מה נכנס לשטחים מה עושים לי שם? לא בוא לי מה עושים לך, למה לא ירצחו אותי מש عارف ايش قعدت ادب له حكي انه يرخين انه يطلع من راسه ويقول لي روح. وكله منك شو؟ ليش مني؟ وكله منك ظبط التسريح شو؟ أنا تسريح. ظبط التسريح. ولا شو حظبطه؟ تشوفه في الآخر كلنا بزتونا على الضفة. אמרת שתטפל לי באישור, מה קרה? אמרת פעם שתטפל לי באישור. לא מאשרים? ילדים שלי לא משנה, הם מכירים את הדרך טוב מאוד. הם באו פה לדרך טובה. והם הפכו להם את הדרך הזאת. חיפשו להם כל הדרכים שיהיו פושעים. זה מה שהם חיפשו. וזה ככה היה. ואין לי בעיה עם זה. להיות טוריסט זה לא קל. צ'ק להיות טוריסט. אני מכרתי את העם שלי. זה נקרא בוגד. ואני מודה שאני בוגד. בגדתי בעם שלי. אבל למה?
ילד הכי קטן במדינת ישראל. אני מכרתי את עצמי בשבילו. והגנתי עליו. והלכתי אמנה, אפילו עד היום, אני הולך עם זה. ואני מוכן להגן עליו. אבל אם אתה לא מגן עליי, אז מה זה שווה?